כדור, קדימה. שאלה אחת קטנה, הם בני כמה היום אלה? 60, 70, לך כמה? אלה 40. 6 מתוך 9 הם בני בגיל שלך, ו3 מבוגרים. יאללה, חבר'ה, כל אחד כדור. תוביל כדור, ביניהם תן גול לשם. באופן חופשי, תעבור את עודד, את חזן, מלמיליאן. חבר'ה, להסתכל, הלאה, לעבור מהר. מהר אבל, לעבור, מהר. אני הולך נגד בסיס. תמכין. טלקר! שביט, תאכל אותה. וואו, זה פריצה. הלאה, ותן לו פצצה! זה הכל! הלאה. יאללה. עכשיו אבי לא יכניס. אתה רואה, אמרתי לך לא יכניס. רק את לו חזן, הופ! ומה הוא עשה לו? שביט, סליחה, נשמה. אם היית עושה את זה למלמיליאן... אוהב אותך, נשמה שלי. בוא, כל אחד כדור פה פאול. קדימה. שים גול, שים גול. וואו. הלו! וואלק סלוסקי! בואנה, מה קרה לכם? מה קרה לכם? הוא החזיר לו. יאללה, זה הבן אדם חיסל את כולם, יאללה. טוב. טוב, אורן, כמעט. דוס, איך... טוב, חבר'ה, שימו לב. אנחנו ממש נוגעים בגמר. תשמרו על עצמכם, תכינו את עצמכם למשחק הזה. כל אחד בפני עצמו וביחד. אני שולח אתכם היום לרענן קצת, להרגיע את הראש. הופה, לאן? שתהיה בריא, לאן פעם הגלינה? קודמת שהוא אמר את זה, סיינו במצפה אלומות. מקווה שיהיה סושי בדיילת, שיהיה מזגן. ג'קוזי ומסע שוודי. מצב שוודי, אתה יודע איפה אתה תקבל מצב שוודי. מה זה יכול להיות עכשיו, השטויות האלה? אני אומר לכם, ואני מוכן להתערב, אם אני טועה, אני חותך את הראש. תחושות שלי, שהולכים לעשות לנו קוורציום. מי זה? קוורציום. מה זה? מה זה קוורציום? כאילו קושרים אותך על מיטה כזאת, עם מלא מים, מכניסים לך צינורית לחוקן, לוחצים לך, מנקים, מוציאים לך הכל. מה זה חוקן? לתחת ועל הרקטום. נקודת הג'י שמה? כן, לרקטום, נקודת הג'י שם, תעשה אתה כן. חוקן. זה מרזה, רון. לא, גם אם זה יעשה אותי אנורקסיה, אני לא רוצה. הפעם זה הולך להיות ממש כיף. אני מרגיש, זה ממש כיף. אני גם מרגיש שעושים לנו פינוק. אני לא מבין את מהות השיחה הזאת. מהות השיחה, אנשים רוצים לדעת מה הולך לקרוא איתם. אבל אתה, מה לפרוק? מה, זה סתם חיים בפנטזיה. הולכים לאכול איזה סרט עכשיו, ונגמר העניין, מה זה משנה? אז איפה הפורקן פה? פורקן, אתה תכף תרגיש אותו, אל תדאג. אנטוני אקבר אנטוני ניקו אנטוני פורקן אנטוני. מה יהיה עם ה... תראה לי, זה לא... בוא רגע, מה אתה... זה ליפה כבר, זה גועל נפש. מה אתה רוצה? תסתפר, זה פתטי. מה קרה לך? אתה צריך מתישהו, אתה יודע. תגיד, תראה... מה, מי יודע? אולי אני עוד אפתיע. כבר יש פה קאץ', יש פה איזה בעיה. היה ברור לי שזה הולך להיות משהו לא קל. אני רואה אוהל הזעה אינדיאני, עם איש מוזר, מאוד נחמד, אבל מוזר. אני ידעתי מההתחלה שאני הולך להגיע למקום שלא יגרום לי לחייך. אתם יושבים, תיזהרו, יש קוצים בתחת. וואו! היי! ניסיתי. היי! מה זה? מסכן, כפרה עליך. טוב, שלום לכם. אהלן. לי קוראים דניאל. אנחנו עכשיו בעצם נפגשים בשביל לעבור איזושהי חוויה מאוד מאוד חזקה. זה הלוחמים האינדיאנים לפני שהיו יוצאים לקרב, היו נכנסים לסווטלודג' בשביל לעבור איזושהי חוויה של התכוננות. כמובן אני ידעתי מה זה כבר בדרך. ראיתי את האוהל הזה וידעתי שזה דבר שנקרא סווטלודג', שזה מזיעים בפנים ויוצאים וזה מתחברים לאני העצמי וכל אינדיאני בוחר חיה. יושבים במעגל סביב בור. אין אור? יש במרכז בור. בפנים יש אבני בזלת, אדומות מאוד, חמות מאוד. מסביר לי שאני הולך להיכנס עכשיו לסאונה
באיזה 700 מעלות חום, ושאני לא אוכל לצאת משם, ושאנחנו הולכים לדבר על החיים. כל מי שהמקל אצלו מוזמן לשתף. תגיד לי, עכשיו אני אשאל אותך שאלה אחרת. כאילו יש לי שתי שאלות אליך. אחת שמה איפה מלר יושב יש בקלאבות? לא. אז מה זה שמה? תמרים, אגוזים. תגיד לי. תרכזו שנייה. איך הגיעו אליך? בואו ניכנס קודם. איך הגיעו אליך? הגיעו. אתה מפרסם באינטרנט? לא, באמת, מה, אתה מסתובב בארץ עם האוהל הזה וזה? כן, כן. באמת? כן. אפשר להיכנס בלי בגדים? אפשר להיכנס, זה לא בגדים. מה? זה לא בגדים? מלר, אתה לא נכנס. איי. אבי, זה תחת שלך פנים שלי. חבר'ה, אתם עכשיו צוחקים ואתם מבסוטים, ותחכו בדיוק עוד 10 דקות ותראו מה שיהיה פה. יהיה פה חושך, ויהיה פה עשן, ואנשים פה יחנקו, ורק תיקחו בחשבון דבר אחד, שזה הדוגמה הכי טובה למה שאני אומר לכם, גיהנום. אבי, אתה רואה מה אמרתי? נו ככה, קחו את העדים האלה פנימה. סאונה קשה. קשה לנשום. אני חושב שאם זה, פעם תופסים בן אדם, רוצים שהוא יגלה את כל הסודות שלו, מביאים אותו לתוך מקום כזה, רבע שעה הוא מספר הכל. פחד אלוהים בפנים. זה הכי קרוב לפורנו גברים שאני אהיה בו, ever. כאילו, אין מצב. הרגשתי כמו כיסונים במסעדה של דמפלינגס. הרגשתי כמו גיוזה בתוך כזה מחצלת עישון. זה המקד דיבור, אנחנו מעבירים אותו. אני רוצה שכל אחד ישתף בעצם במשהו שבו בתוכו מרגיש שאפשר לשפר. אני אספר לכם משהו שלא ידעתם עליי. אבא שלי, חלום שלו היה להיות זמר. והוא דחף אותי למוזיקה. אני ניסיתי לשחק כדורגל בתור ילד, והוא הסביר לי שאני לא מספיק טוב, ושאני אהיה יותר טוב במוזיקה. וזו הסיבה שאני באתי לכאן. בוא, תעביר את המקל עכשיו. השאלה הייתה מה כל אחד רוצה לשפר בעצמו, אז אני רק אחזור לזה, אני נבחר סתם, אקראית, רנדומלית, משהו אחד, ללמוד להיות חבר יותר טוב. באמת? כן, למדתי פה הרבה. דומינגז, אני מרגיש ממך משהו שאני לא מרגיש משאר החברים לקבוצה, אני אגדיר את זה בצורה הכי פשוטה, חוסר פרגון, אבל זה איזושהי תחושה שיש לי ממך שאין לי אותה משאר אנשי הקבוצה. א', אתה צודק, ב', אני אמרתי את זה בסיבוב הראשון, אני צריך מאוד להיות חבר יותר טוב, ואיתך לא הייתי מספיק חבר טוב, ובסדר, אתה יודע, זה גם בית ספר בשבילי. צודק. אני אוהב אותך, אחי, תודה שאמרת את זה, ואני מקבל את זה מכל הלב. תודה, תודה לך. אני לא... חבר טוב בשבילי זה מישהו שאומר לך את מה שהוא חושב עליך בפנים, ולא עשיתי את זה מול דן, כי אני לא הצלחתי להיות חבר מספיק טוב שלו, והוא צודק, ואני לא בסדר. אבל כנראה שאני לא מספיק מרגיש קרוב אליו, אני כנראה לא נהיה חברים. אני רוצה לשיר שיר, ואני רוצה אבל שכל הקבוצה תצטרף אליי. ואף אחד כבר לא מבין את זה, ואין לאף אחד הסבר לזה. אני מכור אלייך ברמות הכי קשות, אין בעולם כולו קבוצה כמו גולדסטאר. זה לא נורמלי מה שאת עושה לי, את משגעת לי את הלב. זה לא נורמלי מה שאת עושה לי, אני אותך כל כך אוהב. נכון שהוא נראה כמו מדריכת טיולים, תימניה, שהרגע לקחה את החבר'ה לסחנה. דניאל, זה כאילו קובי עוז אתה, אבל השמנת. זה יותר גבוה ממנו.
איך אהבתי מה שאמרת היום לדומינגז, כאילו השתחררת, הוצאת את זה מהלב, והוא גם נתן לך תשובה טובה. הוא לא יודע מה להגיד. לא, הוא אמר את האמת, הוא אמר לא שהוא לא יודע, כאילו... הוא הודע שזה הבעיה זה בהפתעה. אחי, אני מעריך אותו ברמות מטורפות, אתה לא מבין. כן, הוא גבר, אמר. גבר שבגברים, אחי, מה זה? דנצ'וק, בוא תן חיבוק. יו. אנחנו יוצאים קצון לגז. לא סגרנו את עניין הגז. אתה מתרגש? אני לא יודע מה אני אסתפר, אני לא יודע מה אני הולך על זה עד הסוף. אני כרגע, הלב שלי אומר לא. אני כבר שנים, סלוצקי, תעשה משהו עם השיער. זה פתטי, זה לא נראה טוב. סלוצקי עם שיער קצר יהיה בחור יפהפה, צעיר ב10 שנים, פשוט ילד מתוק שבא לך לקחת אותו ללונה פארק ולעשות לו יום כיף. זה לא שאני כאילו מזניח את עצמי, אני רוצה להיות הסלוצקי. תהיה, קצת יותר מסופר. בסדר, אני אנסה באמת, נראה. וואי, הנה מי שיחזק אותי. באת ככה... מה קורה? אין לי אוויר. אין לך אוויר למה? כי הם כל הדרך מנסים לשכנע אותי. האמת היא שזה לא כך קובי. זה בעיקר דומינגז שותפי, שאני צריך לעשות קצוץ, מרינס, ממש... מה שאתה מרגיש זה מה ש... זה אתה. בא לך להיות חלק, רוצה חלק ככה, כמו בעלי שיער חלק? זה יפה, זה מעניין. אתה יודע מה? לא חשבתי על זה. זה יכול להיות מעניין. זה מקסים. יש בזה משהו. יש בזה משהו. זה ססי קשת. אתם רוצים לראות את קובי עם שיער ככה? כן. קובי. יפה מאוד. וואלה, זה ווינס. מה, קובי? מדהים. זה אני, זה ללא ספק אני. I'm a drag queen, I'm a drag queen. אני צריך פה גומייה, חותך לך את כל זה. מה, רגע? ואת הקוקו אני נותן לך. לא, לא, אני אחתוך לך את האצבע. אז זהו, החלטנו פן וזהו? פן, נעשה פן. טוב, יאללה. אני מציע, כדי שזה ילך יותר קל, שים לו סם הרדמה ביין. בוא נגמור עם זה. מוכנים? זה נראה ממש כמו אחותה המבוגרת של זהבה בן. זה חושני. לגמרי. זה מדבר אליי. אתה נראה כמו נערת ליווי יפנית. הוא נראה... לוהט. ועם סמלה זה בא לך בומבה. ביי. חברים. שלום לכם. שלום לכולם. אנחנו רוצים לשתף אתכם בפלא. שלום חברים. מה קורה חמוד? מה שלומך מתוק? לך לפה, מה עשית? אוי לא, למה עשית את זה? יאללה. תראה, נהיה אורן זרי, תראה, הוא נהיה עני. הוא נהיה עני. אני חושב שהוא רצה לחקות אותי. רצה לעשות שיער כמו שלי. הוא לא מבין דברים כאלה אין. איזה כוסון הוא נהיה? את האמת, מה זה מתאים לו? זה לא טבעי, מה שלא טבעי לא שווה כלום. אתה חייב איתי תמונה עכשיו, חדשה. תומים זהים. היי, למה? אני מתחיל להרגיש מתח הזה, הצעקות, הבלגן. דבר כזה לא סולחים. פעם אחת אתה תקרא למטומטם, עוד פעם אחת... אתה מטומטם. אני החזקתי את דן, אני הרגשתי, הוא רעד כולו. לא, אבי. להפך. לא לזרוק לתוך הפח. אני אזרוק מה שאני רוצה לפח! אני לא ראיתי את אבי ככה. אני לא ראיתי בכלל אף אחד ככה בחיים שלי. מה זה? מי אתה שאני אשאל אותך? יבחוש בן דומש! פשוט איבד עצמו לדעת.